Yeah, lounge too. Kind of landing on this one. Landing popular. It's Pasha's Chayasura. Heute mal doch schon einmal gelernt, Pasha's Chayasura. Das zweimal. Ah. Auf 15, 20 Uhr gelernt hast, heißt du. Ja, wie viel musst du gelernt, heißt du? Zweimal. So darf man lernen, noch einmal. Ja. Weil der Wort ist, aber die Menschen kommen nicht in denselben Matzef. Ja, und wir gewinnen Nächten. Wie geht's am Morgen? Die Werte von dem Mandelwetzke wird man in dem Scheuers von jeder Sache. Der Scheuers von jeder Sache wird jedes Mundes Galle in dem Matze, wo es der Mensch ist, der Härte ist auch sehr tiefer. Sagen wir, dass man tatsächlich so ein Abatchen versucht, da hat Chunis bei einer Chassene. Egal sagen, ob die Kalle sei ihr Säume, ist jeder Batchen so gesehen. Aber wenn die Kalle nicht kann ihr Säume, sagt man, sagen, geht, wenn man kann so ein Geht bei Chunis. Das heißt, es tut ihm, dass der Mensch ist verwehtucht. Der Härte, die Uhr ist sehr schwer, alle Scheune, sehr schwer, Tamtes, Realischen, jedes Wort. Jedes Jahr, Baruch Hashem, kommt hier noch ein Kneitsch, das Wort ist bei der Säume. Wir sagen uns, der Härte, man dann, das Grund ist ein bisschen besser. Weil auch viele Mal das gelernt, für Jahr, im Rätsel Ende der Jahr, aber es beginnt von eins auf. Das ist der Körper von einem Seifer für uns. Kamst du alle mit dir, damit hat Leugat er das aufkommen und dabei mir eins auf. Danach noch Mugbalim im Havana שלנו. Sagt er, kamen Kevim jetzt היום. היום החתונות די דליל, חודש חשב. חודש כיס לבית חשבים, שיש לבית השניים וחודש חשב. בדרי וochen, בגור חשבים. זאת אומרת, תלוי אבל הפיוט זה זהו בוורטה, וחף כמין החפנו וידה מן שטייט, למן שקיים לשוכן זהו בפלאב. פיוט שאנחנו הולכים ללמוד זה פרשס חי אסור. פרשס חי אסור גאית מלן דמיניין פין Pashas Chayasur gait me land im Inyan von Avruam zuken du bei Yumim. Yumim kamen and take mein Pshat Pshat, du Reimish du Drish, du Sot Yumim rift und der Zohar dem Midas für den Mensch Apiru zu lechem a Yesot shelo שייך הדרך שאדם מתקשר לעבודים שלו, זה לא מתחיל מהחוכמה, לא מהבינה, לא מהדעת. הפוך, זה מתחיל מלמטה ללמעלה. זה מתחיל מהמידס. וראיה, קדוש ברוך הוא ברא את העולם, זו ברא את העולם מאצילות, לבריאה, ליצירה, לעשייה. אנחנו מדברים על הסדר של הספירה, זה מתחיל מחוכמה, בינה, דעת, חסד, גדר, מלכות. העולם הזה, זה שם, זה המידה הכי, תחתורים שקוראים לזה מלכות. מלכיסכו, מלכיס, כל עולמים. העולם הזה שאנחנו נמצאים, נברא ממלכות. זאת אומרת, אם אתה מתחיל לגלות אותו, אתה לא יכול לגלות אותו
מקום שאתה לא נמצא. העולם הזה, שהעולם העשייה, זה עולם של מידס. בעולמות יותר למעלה, שם אין מידס, שם יש רק מויך. אי אפשר להגיד שאין מידס. המידס נמצאים, אבל הם בהלם, הם בהבלוה, הם לא ניגלים, הם לא ישוס בפני עצמו. עולם, מה שמיוחד בעולם הזה, שעולם הזה זה כולו מידס. איזה כולו מידס, איך אתה פוגשת בשבילון? זה פונצה ותנעמידה. אנחנו לוקחים את הכי אידיאלי, שאף אחד לא נעלב מזה. כף. כן, כל אחד מאיתנו, יש איזה משהו שמחיב לו, שכואב. הכעס הזה, שם אתה פתאום פוגש במשהו רוחני, זוכרים לזה מידס. עכשיו, המידה הזה, מאיפה הוא בא? הוא בא ממקום יותר גבוה מאשר מידס. כל דבר משתלשל. נותנת את הבנק, אז אסביר להם שאני מאוד רגיש מה נורג, אף שנוח אטרום תיגורים, אז האזניים שלי יהיה קצת יותר חלשות, אבל בינתיים זה אורן הרן ציגית. Kein Fragen, Tomer, da haben wir das verliert noch, ja? Das heißt, ברגע שמישהו מחיב לי, steht habe שליחם למוקם, אלו נזויק וזוי מלמטה, אם כמחיז לו מלמעלו, ומאלה, מי זה הכעס הזה? זה לא הוא בכלל. כשבורך אם מתגלה, אמרו השם על הכך השואם, מי מחכים לידו? תיקח את זה למקום שמשפיע את, את הכעס. זה בא ממיד, זה כאילו זה גבירה. יש לי ניצחונות פתאום, אני רוצה לנצח אותו. תזהה שהמקור של המיד הזה בא ממקום. אם זה בגבולות התורה, אתה יכול להמשיך. אבל אם אתה, איך אומרים, אתה שולט על זה, אם זה שולט עליך, זאת אומרת, זה לא בגבילת התורה. זה רק בא בשביל לראה לך, בואו נשאר אלה, נתתי עכשיו מידה של קינה, אני עם הקינה הזאת, כך פברן אגן צוולת. ואז, במקום שהקינה הזאת ימשוכתי כלפי מטה, אני החזרתי את זה מאיפה שזה בא. השתמשתי בזה ברוץ של תקשורת. אבל אני לא יכול לדבר, בואו נשאר רק מהמקום של הכאב של המידה. זאת אומרת, כשהאדם חסה לו כסף, הביכתי גזחתי כסף. זה לא הנה פה, אבל בפרשס לך לכל. זאת אומרת שתפילה זה שכינה, זה דבקות. אותו דבר, הכאב שיש לו של הכסף, זה כאב של קיום, זה כאב של נתינה, זה כמה מידות ביחד שמתעצים אז. אז הוא נפתח שהכאב הזה לא ייתן לך לעשות כסף. הכאב זה לעזור לך לרחבו שמה, זה או שזה נהיה אתך ליוש, או שאנשים מתחילים לעשות הפקרות, מייפון תקרת, מדילוטוס, עוד הם משתק טנגלט, הם מוכרים דירות, ועיקר שבין המיליוני המתנרח, או שיש נקודה שלחנו, מחפש עבודה, מתפלל, ומשתמש עם זה בצורה של נשכן הפקר. זאת אומרת, איך אני פוגש את הריבונו של עולם דווקא במקום שאני רוצה לברוח ממנו, דווקא במקום שאני רוצה להיכנס להפקות, דווקא דוטי זה. זאת אומרת, יש לך בעיה או למשוך את זה כלפי מטה, או למשוך את זה כלפי מעלה. אתה גדלת את זה ברמז, שיבס יוסף הצדיק. אותו דבר, כל פעם שאדם מתעורר לו העניין הזה, שם זה עוד יותר קשה, אבל שוב, מה מורה את זה? מורה את זה מידה מסוימת של קשר, או שאתה נכנס לירוש, או שאתה נכנס להפקרות, או שאתה משתמש שם, כוח התורה שלך נוער, ולדעת שקדוש ברוך הוא מדבר איתך משם,
בעצם בואי שם גימה, זה כוח שאני יכול לשמוע את עצמי, שאני לא יגיע להפקרות, לא יגיע לאיוש, שאני יכול לחיות איתך ולשמוע את הסיבס, אז זה יווה את זה. זאת אומרת, הדרך של הפיוט שהולך להגיד עכשיו, אברהם זוקן, זוקן זה חוכמו. איך הוא הגיע לנקודה של חוכמו? הוא הגיע לנקודה של חוכמו דווקא ביומן. כל פעם שתראה אצלו מידה, מקום שהמידה הזה נמשוך אותו כלפה מטה, הוא משך את זה כלפה מעלה. למדנו בפרשס יותר מאוחר, נגיד שהוא סגרן, שזה עולה חסד דעוז וכילה יוימן, שהוא שומע שזה חסד שקדוש ברוך עושה איתו, מהחסד הוא עולה לדס, מהדס הוא עולה לבינה, בינה החוכמה, הקסע, עד שהוא מחזיר את הכל לקדוש ברוך. וסברו המזוקם בו ביום. אבל, זה ישיין גזות. אבל למה יצא? כשאדם מגיע לשם, זה פשוט שזה הפלוס של זרוכם. זה את הפלוס של זרוכם. נפות על באוטו, עד שדורס, המון נשגרן, נפות על אוטו, מה עושים עכשיו? ימינה, שמאלה, ישר, ומן זה את צרידת. וגבור שם, בגגן צריך עוד יש, עוד ערב קייר. עוד יגיב מחנועם. מי מורה את היש? מי מורה את הפקיירס? מי מורה את החנוח? יש את החיצוניס ויש את הפנימיס. יש את הגוף ויש את הנפש. יש את הגשמי ויש את הרוחמי. הגשמי, אם זה הגוף, אם זה החומרי, זה מושך אותו לשטויות, זה מושך אותו להפקרות, זה מושך אותו לייאוש. הפנימיס, אם זה הנשום, אם זה חלק הלקאי, ושם יש לך את הכוח של אמונה. את כל דבר שאתה פוגש בעולם, זה נסעת לפניך את החיים, את הטוב, את המובץ וסורה. אם זה חיצו, אם זה פנימי, אם זה הנשומר, אם זה חיים, אם זה טוב. טוב זה האור הגונה, זה החלק של הקדוש ברוך הוא מחיה, או שאתה תלך לחלק הרע, שזה החיצונים, שזה הגוף, שזה החומץ, שם זה המובץ. ואז אתה בנתק, ואתה אומרת לך, היא בוכה אותו בחיים. תדע לך שכל הזמן יש לך בחירה מחדש לבחור בחי החיים. זאת אומרת, אני לא צריך להיבהל מזה שזה מופיע אצלי בצורה הפוכה. איך אומר הפירוט באחד המכתבים, כמו בצבא, שאומרים לך כן, מתכוונים לא, אומרים לך לא, מתכוונים כן, זה סימנים כאלו. זאת אומרת, הצורה שזה מתגלה אצלי, זה מתגלה הפוך על הפוך, בשביל לחוץ על השני, להתגז, להיכנס להפקרות. ברגע שמתגלה חסר פרנסה, מגיד שם קרץ, מגיד שם מחף קיידס, מגיד שם ענן בטר, המשתית, כל הדברים האלו באים. זאת אומרת, לא לבהל שזה בא, רק לדעת שיש לפניך עכשיו, אני אבוא איתם, אנחנו נתן להם גרת לנו, נהי מצאה בטן, לא יש להם, זה לא הוא, וזה הוא, וזה לא, זה אתה, אנחנו נתן מספר עצמא. ואז, ברגע שהוא מזהה, זה מה שעבור מביני, עשה בעצם כל החיים. ועברו הם זוקם, בו, ביומם, כל פעם שהוא פגש מידה, הוא לקח את המידה הזה, זה, החזיר את זה מאיפה שזה בא, על ידי זה שהוא החזיר את זה מהמידס בחזרה עד חוכמה, עד לרבון שלנו. רק אומר בסוף, עד שאדם בא, שהוא שולט על המידס, ולא המידס שולטים עליו. זאת אומרת, המידס ממשיכים להגיע, אבל הוא כבר מיומן כל פעם, שמרוב עבוד, הרגל נעשה טבע, הרגל טבע שייני, זאת אומרת, הוא נכנס כבר אוטומטיה, מביא משל, לא יפה, אבל המשל שהחבר משחקים עם הזה, איזה דרגה כבר הגעת? לעשר, איזה, נכדים שכבר, אני לא יכול להפיד לבוא את הראשון, אבל נכדים כבר יודעים לעבור לעשר כבר, לא? מוסי פשט, אליהם צריכו, תזכיח את הזעד, לא תזביס מכנסו, תזכיח את הזעד המכשול, אם אתה ויש מי לסעדי בצשפרינגן, כן סטגן זה נקסט דאג, נוח הדאג, נוח הדאג, אני אגיד נוח, נוח, נגיד מה זה בגן. זאת אומרת, בעצם זה מה שקודש בורחים, אתה מכיר, יו? כאיזה סטעה מסתומר, זאת אומרת, אז אותו דבר פה עם המידה של האדם, כל פעם שמתורם מידה,
בעצם זה בא לאתגר אותך, בא לתת לך הזדמנות של קשר עוד יותר מה שהיה לך לפני כן. ואם אחר כך הוא ידבר, מה קוראים נופנים, בעצם אומרים לך להתחיל את ה... כן, מתחילים את ה... צריכים לחזור בחזרה למסך הראשון, לא נחמו. אותו דבר פה יגיד. יום הראשון הם יפלי, הם צריכים להתחיל עוד פעם. אבל מצד שני, שווי תמור כאן סטשן, כימסו נסך שנלת, זה מסך עשר וידי... סליחה, וידי עשר, כן? זאת אומרת, אתה כל הזמן נמצא באתגר. אין מצב שאדם, כשאני אשאל מישהו שאיך, הוא לוקנו בורך השם, בורך השם, וייסטוחר איזה... נשת, הוא לא שם בכלל. אבל כשאדם קם כל פעם, הוא יודע שכל... שזה עולה לו, היו, שזה יש הקעת, עולה לו עצות, עולה לו כל הזמן, שימן הלט. הנאלטמנט שגלו תוך שתי אופן נביא, נסטיפ מגון נשווי, ונחשוי נשתומה. זאת אומרת, אם אתה קם בבוקר ויש את המעברים, סימן שאתה חי. הכל הדובד, נשמח נשדור. זאת אומרת, אבל אתה צריך לזהות שזה הדרך של קשר. לא להיבהל מזה, הפוך, להשתמש עם זה, שזה החומר גלם, בזה אתה יכול להגיע לקשר בו רק ככה. אין דרך אחרת להגיע רק דרך המיד. אבל אם אדם לא חי בשיעור הזה, לא חי את הדרך הזה, אז פתאום הוא רואה, אני רואה שמתחיל איתי, תסתכל איך שמסתכל עליי, הוא מציק לי, אתה איפה שאני הולך אני מתרגז, כולו כועס כל הזמן, הכעס אוכל אותו, ולא מדברים מזה, תעבוד, גודל לא ביטני. אתם גם זה נקרא שנהיה זקן, זקן הגוף לא יכול לעמוד בעומס הזה עד שהוא נשחק לגמרי וסליחה כל דבר שזז, כן, אז זוכנה בכניסות. אבל ברגע שהאדם חי את הפנימי זה גם עבודה של אינסוף, אבל שם זה עבודה שמביא לך שמחה, שם זה עבודה שמביא לך אחנו, שם זה עבודה של אוי, של חד ובמקום אוי. מה שאין כאן אדם לא חי את הסיבס, הוא חי את המציאות, כל פעם שהוא פוגש משהו, כל פעם שהוא פוגש איזה מחסום, כל פעם פוגש משהו שהוא מפריע לו, ולא מצליח לפצח את זה, שזה פנימי, רק חי את החיצוני, אז הפוך, זה מדכא אותו, זה מחליש אותו, זה משוחק אותו. ערכים צנציים, גם פרדנטים, גם אוזגרמכים, גם צנציה. זה מה שהפירוס הולך לעשות את שתי הכיתובים. אברום אביני, שדווקא המידס, דווקא האשים הגדולים האלו, מביא אותו לקשר בו, ויש כאלה שחיים. כל דבר מציאס, וזה כל פעם נשחק, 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 נשחק. פיסיקים שהם אנשים בזו שהיה אומר, הבדל אתם תראו בדרך הזה ונדווה אין ארטר. מקים טוב, אני קורא כאלה שבגיל שני כבר הולכים ככה, זה. שחוקים מכל העסק הזה. הביחו בלי פצרד משנה פנים, יבוס מדפרד ולא מה זה. בואו נראה בתוך, והשם ברכס אברום בכל. כשנגענו בכל נקודות, מה שלא נראה בתוך. כן, יש. אני לא שומע אותך. כן, אבל שם זה זקנה, זה החוכמו. זה מה שהוא הולך להגיד עכשיו. שניהם נהיים זקנים. אבל הצבוע מבין היא... אז הזקנה הוא עבר עוד מעבר, עוד מעבר, עוד מעבר, במקום שהמעבר ישלוט, ימשוך אותו כלפה מטה, הוא משך את זה כלפה מעלה, איזה מילה הוא נגיע לנקודה של חוכמה, ובסוף הוא שלט על המידס, הוא קיבל חייס משם, עוד יותר בהירס, עוד יותר בהירס. מה שאין כן, את מכיר, אומרים לך משל מעסקים, יש אנשים נכנסים לעסקים, קפן זפצות הזו על ימין ועל שמאל, די, אבל אני הולך להיות פקיד, בבא, אני לא רוצה להיכנס לזה. יש כאלה שזה מאתגר אותם עוד יותר. זאת אומרת, הוא לומד מהכישלונות. עכשיו לא עשיתי כך, צריך לעשות כך, אני חושב כך,
מי הוא the greatest businessman, מי שהיה לה הכי הרבה כישלנות ולמד מזה ולא נשבע מזה, איך הוא מגיע? יש בידה זה גרון אלטה, זה גרון אלט, נשלפ צריך שאין, עברת מדוקבלו סריפן דדק, וזה, אלט נחשם שתם, נחפריש. זאת אומרת, ההבדל, אתה תאו, היה אמר בו ש... שתתבגר כשצירים כולם מראים את עצמם ככה, כאילו שהם זה. אבל רגע שמתבגרים, ולא הצליח להגיע ליעדים שהוא שם לעצמו, זה הצעדו. אין כן, פה בעבוד את השם, כל דבר, כל מצב, כל מידע שמתורר, נותן לך פרישי כוריכיס, שם אתה רואה את ההבדל. השם בערך הסבוע, בקויל. מרדש בשביל המאסס, שניהם ויתן לו מאסס מקויל. זה לא איזה חרוזים, קויל קויל. יש בזה משהו יותר פנימי, מאסס מקויל. בכל דבר הוא מצא את הנקודה של הבונש, וזה נקרא מאסס. המילה, אתה כן שואל את דן אופן קויל, עוד היה לעבורם זוקם, ואין לפי דבר, זה עבורם זוקם בו ביומם. וזוהה, יומן דו סדמידס. להזו אין על דרך צחס. כבר אומר הבסייני דבר על ברזילי הגלודי שהיו בין שמונים שונו ואומר העדה בין טועים לרום. הגיע בין שמונים וכבר לא הגיש שום טעם בשום דבר. הכל היה טעם של קרש בשבילה. אומר רבי סיינה זה למה? שאותה בזימה הוא קופצו לזיקנוס, שנשגרן, סיגור נשגרן. תמיד נזכר את אחד השיעורים, והנה באמס, לא רק בזימו אומרים קופצו לזיקנו, כל תאווס לאילם נאמה שכן דרך איש מנוח מסביע אירוב. כחזל אומרים מסביע אירוב, מריבו איסובו, כל דבר שאתה מסביע את עצמך, בסוף אתה לא מוצא בזה שום טעם בעניין. עוד מעט יגיע, זה הכל עם התחי חיצוני, בכל זאת התחי גוף. חינם אומר אבי סיין, זה הכל התאווס, אינו דמז וחצי תאווס ביהודוי. תמיד יהיה לה את החוסר הזה, אבל הבעיה של החוסר הזה, זה מחליש אותך, זה מזכין דעת של עוד, למרות שאתה כל הזמן רעב לעוד, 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 עד שהדעת היא מסתרפת, למה? אין דעת אינוך אוטומט, הוא אף פעם לא מגיע, מיועס, אף פעם לא מגיע לסיפוק שלו, יפתסון תחלס ממשיך, אז כל הזמן הוא רוצה להגיע למשהו שהוא לא יכול להגיע לזה, בסוף מאכלו לב, הלב לא יכול להכיל את כל כך, את הטבעה שלך, ואתה לא בא לידי סביעה, אז במילא, ההרצחי שאוף טאווס חוצו תמיסני. גייט דחפגן ככה, בעבוד השם זה גם ככה. ויבי לנם פיורס, ושפטר ומלנם דם פריעייץ, ופטר ומלנם דם דדדדד. אוכל, בהת שוב, נעבוד את השם כמה שאדם נכנס, הוא נכנס עוד יותר ועוד יותר, בוא נגיד גם שמה, זה הבדל גדול. פה, כשאתה אביל תשפין נמתם, היום מכניסים הרבה ידע שה... דיבמבה זו קנקריק, לא רק שהבמבה יהיה קנקריק, רק העטיפה שלו עוד גם, כן, זה לא חד. נשנה שם פלסטיק, נו ממחת עם טלפן, קנקת את הבסל בטר, נכון? נושא את מלאי קטן, גם צ'קויכס, שליק דת גון, שליק דת שעין גרעין טירס, די גם צ'במבה. אבל מלאי קטן, די גם צ'קויכס, הוא קנק, זה עוד צ'יפ, די על הזך, יו? מה אין תאט וגזום, זה נפקי מינס, יש מפצ'ה, עם פצ'ה. אתם לא יודעים מה זה פצ'ה, יודעים מה זה פצ'ה. יש כזה מאכל, נוגעת מדהיים, ועזיפה זה הרבה, פטנס ווס, רגליים,
Ja, und dann später mir genommen ein Peinitzloch, ja, von Challe, Toast, oder? So, so. Mit Knabel, und hat das angetinken. Es ist ihm da ja knackerig, nimm ihm, ob man sich ein PC. Aber Thomas ist ja geworden, der Weiher, der sagt, man sich ein PC, flieger an. Es ist der Eulam sich, ob die knackerig, ja, man sieht der Harte von dem Kiegel. So, Eulam, ja. So, Thomas, כשאתה, איך הגעת לזה, אני לא זוכר. יא, וזה? זה הפוך. בא אתה ואתה רק מחפש את איזשהו ישוס. כל שהישוס שם יותר, זה מחליש אותך, כי זה דבר מוגבל. אתה לא יכול להגיע לשם. ואתה משתמש עם כוחות של אינסופיים בשביל להשיג משהו מוגבל. והמוגבל הזה... ובכבול. ומה שמושך אותך זה לא ההגבלה, מה שמושך אותך זה הפנימי שחי בתוך ההגבלה הזאת. אבל אתה, לא, אתה בכלל לא, לא, לא פוזל לפנימית, ואל אדם נחלש, נכן יש דהיידנר. מה שאין כן בעבוד את השם. שאדם מזהה את הפנימית של הדבר, הוא מזהה את החיוס שיש שם, את הכוח המשיכה שלו לכוח הפנימי הזה, נכון שזה אין סוף, אבל כל פעם גיד את הפריש החיית, הפריש הגדנק, הפריש הכוחת, שהוא לא היה, שזה נותן לו להתקדם, ושם זה הבדל. כשצעירים זה מסתפק מהחיצוני, וזה מסתפק מהפנימי. אבל ברגע שהוא מתבגר, ופליטו שנגנץ מסכין עם דעת שלו מהחיצוני, הפנימי הוא אף פעם לא סיגל את עצמו, איזה מילה זה שאינים בזה גם צדח, מה שאין כן, בעבודת השם, הוא כל כמה שהוא נלחם בצירי סוי, היה לו את המניס של החיצוני שלא נתן לו, זה כבר נחלש, אני לא שם לך, יצרד מתנה עוצנית, והעיד בעבודת השם, הבירות שלו, עבוד כה, המניס של החיצוני כבר איננו, הפנימי שהוא סיגל את עצמו, איזה מילה זה המחיים מתאים. זה הבחיר שקדוש ברוך הוא נתן לנו. המלך אין לו את הבעיה. נכון, אז בגלל זה מה אתך קודם הקדומה? הבעיה הוא שאנחנו נשברים כל פעם שאנחנו נפגשים את עצמנו פתאום החיצון נשמח באור. מה יש מפותי גרום שדהים? נגבו שווים, סוויית מה ארגד למה. זאת אומרת, מבית נשפות, אבל אם אתה מזהה שזה המלחמה שלך, איזה מילה אתה בקוננות, כל פעם שאתה יוצא לשוק, תדע שאתה נכנס למקורת, כן? הוא שם בקדימה, like the doubt המילך. קריסטרן, דוטין המנדיק, מחסן, אופס, השמקטין, תסדר נפרישים, אבל דסיס נשמח, נסתנה מדאוטין, נסגן ואתה. זאת אומרת, בכל דבר, מה שלא תעשה בעולם, תמיד יש את הפנימי ויש את החיצוני. העבודה שלך זה לא להתפתות לחיצוני, לא לחיות את המציאות, לחיות עם הסיבה. אני מרמה את עצמי, זו הולכתים. מכתוב את הענת את הלייג דפרישר, דאש תשיר. מתקן משלנג דפרישר, דאש תשיר. זה טוב, אבל. רק דלת על אלטן מלך, את הלייג דאש תשיר, דפרישר פריים. אבל אני שאתה פמחת את הקשב בזה, אבל. לא, זה עובדה, אבל בואי נשלם מחזוק סמאס המוש. בואי נשלם נתן לנו את העולם, לא שמפנלם, אבל מלחיס חומלחיס כל אוילומים. אם אתה מתבונן בתוך האוילום, אתה תמצא. אבל אל תחשוב שאתה יצאת מעולם. זאת אומרת, אתה חי שם, אבל רוצה בשוב. אתה כל הזמן חוזר, זה השבועות שלו. הנה פה, זה חשבוך את זה לא מה זה. כל פנימי יש חיצויני. ככל שהחיצויני יותר עבר, זה הפנימיס יותר. זה הבול את המפוסח. ככל ש... הקושבוך רוצה לתת לך קשר יותר, זה לא לבולטם יותר, זה אחד מול השני, אבל זה תמיד ירד ביחד, לסעת לפניך, את החיים, את הטוב, תמיד זה ירד ביחד. איך הם תכיר את זה? ברגע שאתה מכיר את זה, אתה לא נבהל? נבהלים, אמת, אז שואים, זה שם משיח, זה שם... אז מה אתם שואים רב? אפשר לשיר את זה. שוי ורף לגרד נצל אשידס, טוירס ופנימיס וזויה. ובאמצע אומר, הלכו פלוזן ונעד גם צוולט, אז היו לבולן, תין עבוד את השם.
Schön, kommen wir zu Schabbos. Eine Zimmer, gewahrt, wollen wir da ankommen. Der Gesegnen, dann. Keine Kippen schauen, wir haben die Gewirren. Schau mal, was ich der Rebbe fragen muss, was geschehen. Der Rebbe gesagt, noch gut lassen, in eurem Hasen, wo es letzten lernen. Schau mal, gar nicht schön schnell geht. Die Geier sagt, das ist wie ein Bescheid ist. Aber jetzt darf man gehen, die zu der Sache. Und nachher können wir da Beppo. מה שטה, מה פנימיס, מה הפנמה, זה על לשון מודעות, זה על לזה. אבל זה סכים פרוס משטח, וזה יצטרך מטה לייב. דות נדף פרם תשלוג, אז יש כאן לייב, זה בוא נשלוים. אבל זה לייב לאף נח לייב לא. נעל דרך זה אפשלים, עכשיו הוא יגיד אפור. גם בעבוד יש השם, גם ברוכן יש כל הזמן תרעב. והשם יוקל למצוא, ויהיה אפשר להסתפק ממנו, כמה שאתה לומד כבר, כמה שנים אתה לומד כבר פיעוד. וכמה לומד פיעוד, זה לא נגמר. אותם מילים, שנה שווה, נוחמד, שצנאי, צנאי, זה כתיד שכל הגודל מחבר. והוא שמח בין הרעין גיגנגל, zu der Herrn, die Gedanken, was mir schließt, ist matzig, oimig, rom, hanela, mit ito, ist aus dem Lev, sie ist po, ist oimig, das oimig tachas, das oimig rom. Was chalas, anachno, was birim lecha, so oimig tachas, ma zaka oimig tachas, anachno, rim lecha, kish jesh chaver, she matzik lecha, ze lo ha chaver. Da bon shlom dabei itcha. זאת לקחת את העומק תחת, נקרא החומרי, וראית שיש פה עומק שהקדוש ברוך הוא מדבר משם. יצא עשה קדוש ברוך הוא, הגיע את העומק רואים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? לא, לא, זה לא, הוא רוצה ממך ירס השם, הוא רוצה לך נצח, הוא רוצה לך מידת, הוא רוצה לך חוכם, הוא רוצה לך... אגן, זאת אומרת, קודם אתה צריך לעבור את המחסום של העומק תחת, אתה צריך לעבור את המחסום של הקליפה, נקרא לזה, יש לך פרי, אתה מוציא את הקליפה, אתה מגלה פרי, ואחרי שאתה מגלה פרי, בתוך הפרי עצמו, שם יש את החיר, זאת אומרת, אני צריך תמיד לבוא, לא אלה מיקון את אודם שיר, שני פסוכים. קודם הוא מוריד את הקליפה החיצונית, ואז הוא נכנס את הקליפה הפנימית. הקליפה הפנימית, קוראים לזה גם קליפה, כי צריך להתגלות שם עוד יותר עמוק. שזה, נגיד שזה אין המושג, שצריכים את זה. שכל הגודל מחווה יפ מסיג אוי מקרום הנעלה מאיתו ממילא מסביר יויסה זרועב יויסה כל הסגויסה מהיינך נחשו לו כמאמה החוכמו אם אתה לא חיפשת את החיצוני חיפשת את הפנימי שמה מאין תמות שמה אתה תמיד תהיה מצב של עין למה? היא הסבורך אין סוף, וכן, אז גוי סוף, אין סוף. יש פה עוד נקודה. כל התוירי קילה מחובה אחד עם השני. זאת אומרת, כל, זה עם החפטון השטריק. זה חפטון דגנט השטריק. התוירי, ברגע שאתה, בתרנג את התוירי, אז אתה מקושר לכל הבחיר של אין סוף. אולי אתה לא משיג את זה, אבל אתה מקושר לשם. מה שאין כן בחיצויניס, אז נור גיגס נעזר גלידה, אז נור חזן, אבל אז נור גיגס לצוויתי גלידה. נעזרס לצוויתי, תהיין שדו דריטי, כאן זו ספונדה גם צוויל, שדו, נעזר כמו גדול, שדו, דרי הינדה צורט אפל, דו. נו, ויש נזריף לאפל חסיש, גיגס. נעזר כאן זו גם דגן צוויל, שוב כמצי, דרי הינדה צורט אפל, נעזר עמוד למיש. מה שאין כאן בדו תוירה, תשת אין מצווה, אין מצווה, זה על המצווה, זה נמחי בעין צוויית, זה על הצייג, וזה הכוי משלנו. שני פסוכים זה החיצוני, רק בפנימי, שזה המושג, יש שם אין המושג. ושם זה אין סוף. זאת אומרת, אתה מציק לי, אתה הדלת הראשונה שצריך לבוא, לדעת שזה לא אתה. מי זה כן, רב איינשטיין? או, היינו בזויק לזבור למטה, זה מעל עד לבלם, בוקנן זה. אבל רוביסן, גם שם, יש עוד יותר עמוק. זאת אומרת, המושג שהגעתי בא מאין המושג. לא שומע, זה יותר עמוק. כי כל זמן שזה מושג,
זאת לא הגעת לשורש. צריך לדעת, אבל שם תקוד רגלות, נו נכון, מסרין על המין הסוגס, ונחנה הנחלית. למה? כי יש שמה בסוגס שלי, זה מוגבל כמה שאני יכול להשיג. אבל יש מעבר לסוגס שלי, מאיפה שזה באנטי חקים ולו בחוך מי ידיע. אנטי מים ולו מי ידיע. אז אני נותן אמונה שיש מעבר לזה. זה מתחיל עם אמונה, מסתיים אמונה. מתחיל עם אמונה שיש לבוא נשבלנו. זאת אומרת, זה לא אתה, זה הוא. אז זה הוא, מה רוצה ממני? שיש לו חשבון איתי ואף אך כמו יכנס לבית. ברגע שעשיתי את החשבון, כי מנוחמו, אני ראש ואני אחן, גאיך ציק נוחמו זה ממני. זו ששוין דה אוימיק, רואים, חלט שנפחין את רואים, אבל דה לא דה אוימיק שאני לא משיג את זה, אני לא יודע את זה, אני צריך לחזור שם לאמונה. זה שאדם עושה, יש לך אפשר לאכול, ויש לנו עוד שלא יודעת על אחרים, אתה כבר נמצא בתוך כי באין סוף אין למעלה, למטה, ימינה, שמאלה, יום, לילה. שם זה כל אחד. ברגע שאתה עם אמונה שלך נתת מגע לשם, זה אוי זוכר זה במקום. אתה נמצא במקומות של עוצמות מאוד גדולות. זאת אומרת, אתה צריך להכיר את עצמך. אם אתה מכיר כל אלה שזיץ נשתיים אמנית בטלפון וזה, הם לא שם. למה? הוא כל הזמן בורח מעצמו. מגלנת הערב שבס, מגלנת הנועם אל המלך. הנועם אל המלך אומר, על ותצחק סור בקרבה, ולמה צוחקו? לא יצחקתי, כי צוחקתי? הוא סדר פוג יגנגן. וכתבר המלך, כל דבר שיורד לאדם, זה יורד עם החיצוניות ביחד, עם איך אמר הפירוס, אומר איזה פרש השופטים, כאלה, לאלופים, לכל צדיק וצדיק, מחשוב את כאלה לאלופים, לכל צדיק וצדיק. תמיד יורד, ואתה צריך לפרק. אין כזה דבר שזה לא יורד. איך מחציג אליי כאלה מחשוב את בטריליונים לכל אדם ואדם. צדיק זה אלופים. אין שזה מיליונים. זאת אומרת, כל הזמן יש את זה. והעבודה שלנו, זאת אומרת, דו סיגרים, ונצור למייני, עוד גרעת, זאת אומרת, גרעין צחוק. אתה בשפר גזוקת. צחק, לא יצחק. זאת גרעת של דעבודה, אבל בואי נשמע את זה, אבל דעבודה היפתחון, כמו שזמאת, תכיר שזה בא עם שלילי, ועבודה שלך זה לדחות את השלילי ולחשוט החיצוני ולחיות עם הפנימי. זו סגרין דווקי, איך ההין אין צריק. כאן אין זה אתה כגלח, אבל זאת מסק נגרעין. וזה בשף, אם כן יש מסק נזן, און די מדלייבסט, עד עושה זה החיצוני, אין דדסט את מסליק זן. אבל אין קיצורי דרך. איכל שוין, ואין זה סנשטו. זה חוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, יא? יא. אז שם נמצא במקום של אמונה, ושם זה הכוחות הכי, זה המקומות הכי עוצמתיים שיכול להיות. מצד השני, אין לו כלום שם. בגלל שאין לו כלום. בגלל שאין לו כלום, זה לא מוגבל. כשאני נמצא בהבנה שלי, בהשגה שלי, במהלך הזה, מגיע מה, אני כן חושב כמצא כאן שם, אני חושב שזה מפתיד. כנראה, כמטריך, מחר בסלב מוזיקה, אחר טאנצן, או ברגע שאדם חי עם אמונה בכל מצב שהולך, זה השמחה הפנימית, זה השמחה מעצמו, הוא לא צריך להפעיל משהו חיצוני בשביל לשמח אותו. אז אם אני חייתי שמחה בחיצוני, זה מה שמסכים עם דעתי שלו גם. נכון, כי זה דבר ששוחק אותך. חייבים מסתובבים, מקשיבים, אבל זה גייצר דנב, זה פעם שדיל לנקופרן, זה על מוזיקה וזה היה נגד. אני כאן התור שלנו, מה, אין, אבל את כאילו חפוש שלה, כן נשמע. אבל דו, חייב תון לב, אבל דו זה אין סוף. זה אין סוף, דו זה נשום לזיין. דו זה טענק זה נגד על המוק, נכון אין סוף. אבל די ענו וזה בקים תכן הדבר המוגבל. מוזיקה בקים תווייניג המוגבל. אבל בסופו של דבר זה מוגבל. מוזיקה זה דו בוגש, וגם באופנית יש מצב שאדם תחת האופנית בחיצוני, ואז אדם... נכון, שתהיה סוף, אחד עושה, נכון. עושה, לפעה כמדרדוהה, זאת אומרת, גם בלימוד, השאלה זה בפרשס קדושים. איזה חוך, אמר לא ימין מכל אודם, מה פה שלא ימין מכל אודם? השאלה, הוא לומד את החוכמה, החוכמה מלמדת אותו, הוא לומד את החוכמה,
is nog een maasjame in Mailand. Lennen ja, lennen is het, ja. כל דבר יש חיצוני ויש פנימיים. זה בעולם הגשמי, בעולם הפה. השבוע אנחנו עוברים על מידס. לא נגלוס. אחרת גאית מרדן פן דה מידס. מידס גאית הרדן, אם אנחנו מספיק ללמוד. המידס זה המפגש שלך. לא לבהל שהמידס מושך אותך לחיצוני. להכיר שהמידס רק מתעוררים מחיצוני. אין דרך אחרת שאתה תתעורר למידס, רק אם אתה תרגיז אותי, יעלה לי המידס. אם אני יושב לי בתוך החדר שלי וזה, אולי מחשבות יעלה לי. אבל שוב, מישהו לפני 30 שנה אמר לי מילה, וזה, זאת אומרת, תמיד יצריך משהו חיצוני לראה לי את המידה הזאת. ברגע שהמידה הזאת, במקום להיות עסוק עם זה, פין אבדוי, סבור דה אלטה זי, דה תפניין עם דה אלטה בעבדות, אני מנתק את זה. זה בעצם לך לחומי עד, חומי לד, חומי ביסובי, חומי. אלו את השרקו, כל זמן שאתה עסוק עם החשבונות האלו, אתה לא תגיע לו את השרקו. אתה צריך לנתק, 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 לקלף, לקלף, להפשיט, להפשיט, אז יהיה לו את השרקו. ביסטון קימן, ביסטון קימן אגיד, אבל די פלאצ' די קימסטון, דות זה עבורך, דות זה אגב, בשמך, דות זה יעדוך, דות זה על איזו. אבל פבוז זה גייסטרוס שינה מוגבל, גייסטרוס שינה אינסוף. אבל, איקר סכמה של פודן, יא? אבל איקר אבוי די סקר שעשה אלה וזבור בכל מידה ומידה בכל אורך מהמסגבל לאודם. שהייתו של אודם מסגבל לו בכל יום. אם אסמה לי פילוי וסגבל לו ואיך השם נוכל לסקר שבו ימידה אף פיקן, מסנקי שלו וייצא למוחה בו איפן אחר כושר. אז אין אין איכם דיסון זוג, ואתם הדויקם השם ולקיכם חיים כילכם, היום, עושה היום. אפילו שהיום הגעת לדבקים בהשם לקחם, מורגן אנחנו נוחם אלוהים. אף אם נתחי בכל יום, בצל שעד הישלוינם, זה שישראל נעפתי כן, מסחד מכל הרעייתו, להפיל את בלי שתלו אלו, וזה הצלחה, אבל התפיעות זה היה ככה, כן? אלא אם כן שישחד מכאודם כל כך, יש מושג, במקום שאתה מידה ישלוט עליך, אתה מתחיל לשלוט על המידה, איך אתה ישלוט על מידה? עד שייצא לחרץ מלשתמש בו איזה מידה לעצמו כלל. אתה כבר הרגלת את עצמך לזהות שהמידה זה לא החיצוני שהוא מתגלה, המידה זה פנימי, אז היה דוד המלך וכאלה שלא יהנה בו משתמש בו איזה בו איזה בו כמה עמדו דוד המלך ושאומר ליבי חולל בקרבי. וסייס חולל, אני לא נתתי לחיצוני להשתמש בו, הלכתי ישר. לפנימי, זה יניח היצא מאיצוי, כי במה ילכדנה, אין לאיפה ללכות אותו, אם אין לו שם הנוער. כלל, להשתמש בו אל אף, נביא לברזנין, כי כזה יפה ברזנין הנט, אם אין כמח, אם אין כמח, אם אין תויר, אין כמח. אנחנו זה, אחד האחרון שתקלתי, זה כל תסם אין תויר, אין כמח. מזיתך בתים אליי עם כל תי, אין כאן תויר לדעת נשתו. זה אומר, קמח, זה החלק, זה מחיה את הקמח, זה החלק הפנימי. זאת אומרת, יש קמח שיש לך הכל ואין לך כלום. זאת אומרת, אוי שתמירס ריסטרס, זאת אומרת, זה שרב צחוק קמח, אבל זה חיצוי ניסון עם קמח. זאת אומרת, אין תויר, אז אין קמח. הקמח שיש לך לא נותן לך קשר בו. רק איפה שיש תויר, שם הקמח ייתן לך את הקשר בו. אבל אם אין תויר, אז אין קמח. כאן שישי, רציתי קומצין למזגן, אבל הרי הם רבו בשליקים לו. אם אין תויר, אין קמח. זאת אומרת, קמח זה נקרא לא הבנק המלאים עם זה. קמח זה נקרא החלק הפנימי של הקמח, שזה אוי תסקיף ממחס, זה רק על ידי תויר. אבל אם אין תויר, אין מושג, יש לו קמח? זה שישן אויסיס מתחלפס, אויסיס תמידס, אויסיס רבשיין, זה אין הרבה כשאני שואל את זה. מה ההבדל במציאות של הקמח שיש בו? תרבושות אבדל אלטר. זה, בינתיים אנחנו פה מרד מדפין, זה הלב מדפין, יא?
kommt auf der Eltern, wir leben damit und sagen, es ist nicht so. Hat ein Geld, hat Traut mal. Aber klappe ich jetzt so nicht, der Lore ist schon mehr Geld. Der Eichel hat es, der Udem Niden, der Kies, der Köster, der Kaffee. Mische Chait, der Kämach, Apnimi, Skizoi, Kalotet, Luke, Kassoi, Uscholet, der Amatav. Mische Loch Chait, der Kämach, Apnimi, Chait, der Machizoini, ist Kol HaKämach, der Scholet, der Lauf. Der Kies, der Scholet, der Kassoi, der Kassoi. Also mach schon Dack. Ha? חלום, לא אמרת פי השם יחיוד, אמרה, ואיתי, זה לא זוכר. את הספרים שלי, זה כאן לא יודע מה קורה את רוס. אני לא יודע, אבל כך כתוב פה. יש עוד מעט, עוד מעט תגיד משהו עוד יותר חריף לזה. היה לו, לא היה לו, לא היה לו, בצבע היה לו, אבל הוא הגיע למצב שכל הזמן, זאת אומרת, זה הגיע, והוא רק קשר, אבל זה פשט נשומה, הלב שמדה נשומה איך נהיה את זה, זה בא, אבל הוא כבר מזהה את זה, אז היה לו. יו, יש לו. ריפטרסון, אחרי זה של מויש רבייני, היה לו את זה בדק שבדק, ריפטרסון בפיורס, יא, אף עוד לוש. זה מחשוב בדק שבדק, זה אוי? בדק שבדק. אני יודע מה שאתה רוצה, אני יודע בדיוק לאיפה אתה רוצה למשוך אותי, אבל אני צריך שזה איתם עם הספר פה, אני לא יכול לתת לך את זה. אם אתה יכול להתאים את זה עם כל הרצף של הספר, אני אסכים איתך. אבל כרגע, פני בחול בקרני, זאת אומרת שאני, אם אנחנו מבינים, זה שולט עליי או שאני שולט על זה. אם זה שולט עליי, זה לא לי בחול בקרני. אם אני שולט על זה, זאת אומרת, אפילו שזה מגיע, אבל אני שולט על זה, זאת אומרת, מה פה שולט על זה? אני, עוז ינוח היצר מאיתו, הוא בא, הוא לא יכול להכניס את העוצמות האלו, כי הוא מזהה את זה. אצלנו, עוד לפני שהוא בא, אנחנו כבר נשברים, אוי ואיש השברת הזה. נחשו נקים אצלנו, הרבה ראשון, כלומר, אצלהם, זאת אומרת, המקדמות, אבל שהמקדמות, שהמקדמות, שהמקדמות לא נותנים שזה יגיע לשם. אבל איזשהו מקום זה מגיע, זה אין כזה דבר שזה לא מגיע. זוג תאריך, הוא מביא, תרזוג נחלת הריגש הבויס, הריגש הבויס אומר שכתוב בווידאו של בן יוינו, אם תצפייני כצוף כסף וזוהב לא ישוע ממנה מאימו. אם אתה רוצה שתגיד שאני כבר נמצא כמו כסף זו שצרפו את זה, אז אני לא נשאר. כל זמן שנמצא פה, חייב להיות, נרדו הביסר לפלייש, איזה פלייש ציטנוך פליג מריף. אבל יש את הכוח, כל הזמן לפני כן, לקשה את זה. עוד יניח היית, כמה יוקדנים, אין לו שמנוע של, אין לנוע של כלל לשתמש, בואי לעצמו, הוא מיד מחזיר את זה, אז מה יעשה איתו? היה אנדרהיים, מרד, נחרד נשמלי זכר, אבל לפני מחלויקס, עם כל מיני קהילת. סינקה בוח שם גם טעם מזה. שם, וכשהיה מחלויק הזה, זה הגיע איזה רוף, לא משנה השם שלו, גם החיתם. נקים את צמחקרית, פרוקט, מברנקט, מפיית, ונדבר, ופרפת המחיתן של הם גשפת. עכשיו, הקימן המחיתן, אני אומר, המחיתן הקימן, מחפת רישטיק, שיג את השיין המטיש, המחיתן, יו? אני מאוד גרד, ותויר, ברגע שהוא התחיל לדבר מהנושא הזה, החקרית חוקם, נכנס לחדר שלו, סגר את הדלת, ולאסנס רישטיק. והרוף הזה אמר, החוך מצפין המחלויקים את הזין, זה הכי קל. זה הגנה. זה כסתים מבטם ודוויז, זה כסתים, כסתים, בשמותן,
זה לא טקטיקה במפית מחלקת, זה חכם החשדוס, אבל זה מה יקרה לך למייס, זה גאית בזמן טינגטוק. אותו דבר פה, מה יצא יעשה איתו? אריקטם אינטרדוס, עוד פסר פלטה לצגיים, לצנן. כל הזמן מחזיר, אבל זה לא שהוא לא בא, אבל אין לו מה לבוא, בוא נקרא לזה ככה. אבל שתי התנחלת עד יום, עד זה בילה בעשה את השתי תודה. ועד הרבה, מצטייר, אותו זו, כל פעם שזה מופיע, חפטרה ציטה, אשרה, אני סוגן, הייתי גייסן לבליה ויינברגר, כן, לבליה ויינברגר, חדיך המוגפי, דעת מישלים, דעת נגעת הגשף, נגעת הבריד, גייסן לאופלי ויינברגר, נגעת הבריד, גייסן לבליה, לבליה תל דסאב, אין עורקים דוקני צוץ נעמת רבן, איך לגר מייל שישי ולגר חפון ידן לפי מישלים כמנאי ברק מדמוניות רטוג פורך מבעל יזוכת איך לגר זון ידן לפי ברכת התויר אף ניסח אף ברכת הדוס אבל זה צ'וי וניסח הזה שוין לפי נהג מונית אף מרחון צין תחון דוס ונהד לזה אוי גמינה מחר גמח תודה לך קוילס בברכת התויר בדבוך dann ag der sekel ein bisschen smart gornes gar das ist beschaß was kim da sei um da sagt das also kannst nicht daheim machen die keule ist nicht sei beklaut verwurz aber die ganze macht sie der brennt mit der sach das ist alt dann ist antik kim ani kim selkim li top kaitzrak man tat sei zugen fliegen mit so dinge mit dem in Lennon. Das ist ungefährlich, hat keinem nicht mehr weitergegangen. Ich habe einmal gesagt, das hat er gesagt, einmal noch, einmal möchte ich das, das verstehen Sie. Und die hat eine Million Dollar, ich will es ziehen haben, aber es ist doch gesagt, ich habe es geschlungen auf dem. Ich habe mich gerade gesagt, ich habe es geschlungen, wirst du schon ziehen haben bei mir? Das heißt, ich habe schon eine Käse, und du bringst mir eine Sache, um zu beginnen von Zahn, die Wussung von den Schuhen, Ruhi als der Tzadikim, um sich zu erfahren. Dann machen wir das mit Dwayim, ja. Läufen Sie, das ist Gehille, das ist bei Samigdash, bei Yomo. Jedes Mal, du setzt dich weg, in der Tiefsten der Unionen, bist der Macher bei Samigdash. Jedes Mal, was ein Mensch ist, bekommst du die Schlotte auf, wo soll er sein? עוד תגבודם בסמיגדוש. כי היום הם ניקומידיס, כידוע. ועטו, ברגע, מצחום, יא? עד רבה מצטיים, אמרו שזה, אויפן זה, יא? אויפן זה, בשם גאילה, בין בסמיגדוש, ביום אור. ויום הם ניקומידיס, ועטו. ניגל מידזי, מכוי שיעבוי דסייץ, במקום דאזל לסייץ, די מידה זול זיין, ובוש פייקזו, במקום שאני מושך את זה כלפה מטה, איך נם די מידה, איך ברנג סען אגרסר אין גולית, אבל איך איך עוז גלייס, אין דה הרט, אין ציק מחבא גרעין, צי מוקם פרמאן, צי גקימן, זו סצ'אט בין בייס המיגדש, זו סייס בין בייס המיגדש, ושעשו את השכינה, עוד הקשר, נער, בסמיגדש של מטה, מחיבים כאן ביג של מעלה, ואיך מחבא גרעין דצרי, אבל תום מחלי מדחיצוי נזדפים, aber weiter gemacht haben, hätte ich aber weiter gemacht haben. Verwusst, weil die Regatta ist dann, das finden die Mitte zu zickem, zick zum Beis am Migdos, in der Stadt dem, aber ich es noch mehr, mir gar schon noch tief. Oh ja, ja. Oh ja, ja, mein Nikon Mide ist hat und Nigel bin Mide sie mich kreisch habe ich das Ayete doch hallo ich in Agile Tielo Ayete mich habe ich Tolo Meile Kohl's Mann das nicht ausgeleist die gewisse Mide diese Mide kommt noch aus das Tome die Mide kommt noch aus nach Arbeit sieht noch wei wein Schimchilik bein Pam אומר יוצא, אנחנו חושבים לשלוג מתני יצא, נאין, שתיים, אוסיס, מאה פומם, כל זמן,
jede eine Otter sein muss, Gedank, was er darf schöne sein, mit der Lode Nefisch, wo die Beschäftigung ihm gegeben, jede eine darf sich dort nicht schlugen. Das ist ja. Ja, man kann sagen, der Maße von der Busche, wo ich alle Zeit, bei Jom Shishi, ich gehe so reich. Der Busche amal der Rabbanit, lachabed lo משהו. אז היא אמרה, יש לי כל השבוע הבית שלי הפוך, אורחים, שתיצח, הגמצה מטה, הגמצה רוח. ויש לי שעתיים בשבוע שהבית היה מפוקסף, האסטסיון, היה נקי, ואני רוצה, לא רוצה, הגמצה רוח, אני גפרג, ניתן גקוח, ניתן גגיב, נגגס, נגדה את מנצ'ן, נשלוף, צמאי שבוע חשתיל, Oh, Gott, das ist ein bisschen schein, das ist ein bisschen schein, das ist gefährlich, das heißt, man muss immer mit, dass ich die Kirche habe. Das ist der nächste drei geduschen, wer ist, die kommen zur Wusche für die Zeit, die man. Sie kommen zu einem Mensch, ich habe gebeten, ich habe mich aufgeregt. Das ist denn nicht gewinn gerecht? Ist denn nicht gewinn gerecht? Ist doch gewinn gerecht? Ich habe eine ganze Woche Kirche mit der Stief, wo ist es schon gebeten von mir? Ich reg mich auf, wo soll ich mich aufgeregt das hier? Und ich reg mich auf, ich reg mich ganz ab, zu sich schrägen, als es Gott, als es Sibis, und ich reg mich auf, wer ist die Kim in der nächsten drei, ich muss kommen, geht es in Ätzach, und noch mal, und noch mal, die Kim ist das, als noch mal, das heißt, jeder meinen. Und ich bin bei mir, ein Mensch, fahrt noch mit, ich habe Gott mit dem, der habe es nicht gelassen, ich habe mich aufgeregt, ich habe gesingen, das heißt, ich habe geschrien, ich bin nicht mehr wie gerecht, und ich habe nicht gesagt, von Katz, das ist jeder meinen, das heißt, ich habe alle Chade am Sayem, זהו, אבוי את השנזי בציקיור גגן אנדרי אדרם, והייב תום החמור. עבודה של 70 שנה הלך לאדמה, מתחילים עוד פעם. אתה עושה את האחרי פעם אחת, אתה רוצה שלשדה את היסיק הזה. אמן שאין אוברשטלט היד עזר, אמן בפריטון, שעבוי את זה הדרך, בפריטון, שגן שמעתי, גן צריך גגן אנדרי אדרם, והייב תום החמור. לא זכת את זה. עכשיו גאיתי זו נעשרי הזך, אבל פרישים את מהלך הפרישים, חד בשלום המעבוי נוי סביר כדי נוי ויתאפר. אפילו בעשירי, עשר פעמים הצלחתי, אחר על פני מתנקי, דרך הדמייה הצליח. אחר כך, אותם גחפ, ומילא היומם הראשונים, זה נקרא מידיס, יפלי, אלס גייט צריך רעי, צריך צריך חבר, יום צריך חבר. פרש כל מה שנסגבר על היצר, עד אויסה, פעם בשכל, הנלם, וריח הקוידיש, הכי איכנס בקליטה באויסה פעם. אוי, דעתי. זה מביא למטה פרש, ומפורס עברב, מראה, אין הכוונה שמדרגס הקדיש עלו לי נכנסי בקליפה לאוילו ברגע אחד באותו רגע איבד לנצח כל עבדות מדרגוס שזוך למסגר ביצר נימלו שעכשיו נכנס מדרגס הקליפה אבל ברגע שהוא הצחציק נאמן צדה עבודה הצנציקים הם גם צזח מדיום הראשונים אבל צריך לדעת ברגע שהוא שמה, הוא הכניס את עין גטויב לדה גמצה זך, דו גייסט למיק, וגייסט רען דה גמצה קופאין, וגייסט דה תנופת עין, וסתרן גם בדה גמצה מי של תנופת, אל דה סדר עין דו. זה שתים? אה? מה? עוד שומע? אין לי שדה משפטי סיבת, זה משהו אחר שם, פה לא מדברים, פה שם יש לו חלום להיות בלזרוף ולא רואה את עצמו מגיע לשם, זה כבר לא נהנה ממה שיש לו. פה אנחנו מדברים משהו אחר, פה מדברים, אתה מכיר היום שהחבר ככה, מתישהו שם, זה לא רק העיניים שלו שם, רק העיניים שלו. כל הנרן שלו וכל מה שעשה 70 שנה,
עכשיו נמצאים שם בתוך. לא זוכר. זה הכל משומע. לא אומר לך לא להמשיך. אבל הוא מביא לך את ה... המודעות נקרא לזה. הוא תדע לך מה שאתה הולך לעשות כשאדם... בוא ניקח לעסקים כמו שקוראים זה, כן? אתה עובד, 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 קיבלת שם טוב וזה, וזה, וכולם מכירים אותך ועושים לך עסק. ופעם אחת שימצאו שאתה, איך נזרסת למישהו, זה, איך אומרים? אייבצחון, את הצלחות שלך, אבל זה כולם ידעו, כן? אנחנו נראו להם נוח, הוא מוכן לסנאי די גם צמאית. אבל... זה נצמאות. מי הקים נשתן? איך כן? אני לא יודע אם יש לך כאלה אנשים. אבל יש הרבה כאלה אנשים. מי החביל דרך נשכן את זה? יש גם כאלה אנשים? אני אומר לאנשים, כשמתעסקים בעסק, אני אומר להם חבר, טוב, שם טוב, נשמן טוב. כי אסנחן צ'אט שמאט שאת אגנאי ולא, ספדינן, aber das kann sogar pfeifen. Aber Schem Tov, das kann keine Szene haben. Das ist aber auch hier, bei der Zeit, was ist das? Das ist aber auch nicht hier, bei der Zeit, wenn ich mache das. Aber wo ist das denn das? Das ist das, was ich meine. Das ist das. Das ist ein Gräser, das ist das. Aber bei der Zeit, wenn ich das schaue, kol amoach, so ich das in diesem Moment, und sich lebt, dass ich mich nicht kol hanaran, so ich schaue. ביום צדח זה לא ירתי אותך, אל תדאג. אני זוהה, לא שומע. תראה בכל, תראה בכל. מי, מי? ככה כתוב נפלו, לא? כל מה שסגר על היצע, לא יצע פעם, זה איך אני אמרו, זה הכל היכנית בקליפה, בו יצע פעם. מכיר את זה? מוציא את הפקק של האמבטיה, הכל יצא החוצה בשנייה, וכן כל העסק. I'll find the joy. אתה בכל, אני לא שומע. נשמע, זה חצי מהקדמה שהתחלנו ללמוד, ש... כל שנה בקמצנה על פרש. אבל אתה יכול לראות את זה. זה בין אנשים שיושבים עם הזה. ראים? זה לך, אי בנו אחרון, זה פקרת בנו זוכת. זה נשתו. זה נשתו, דוד, מדי גם צמאי שזה דוד. לא נמצא. אחרים, כשנוהגים, לא מסמסים. למה? אבל הליקטים ל... in der Dame, ich legte mich wieder nicht gar, kenne ich. Nimm die ganze Sache, legte es auf den Rhein. Lass dir den Sohn von einigen da, soll ich noch. Aber! Schau, trimm, lezett, kann der Kochot lezett mich am, הכוחות לצאת משם זה כבר למדו בשתי הפרשות הקודמים שלו, הנה פה זה הלך מהו, וויירו, הפיוס יש לו כלל, ברגע שאדם נפל, מה יכול ליפול? רק מהחוכמה למטה יכול להיכנס לתוך הסטרח. מהחוכמה למעלה הוא לא יכול להיכנס, שם הסטרח אין לו שליטה. אז הדרך לחזור, זה לחזור למקום שקוראים אמונה, בלי הסוגר, בלי הבונה, ואז משם אתה מקבל כוחות חדשים, ואתה... וזאת אומרת, הבטריה שלך נגמר, נכון, האוטו נגמר, חצים צריך לשאול מה עושים, קחים עוד אוטו, מחשים חבלים לבטריה, ואז מתחיל, ואז אפשר הבטריה הזאת להמשיך עוד שנה, נכון? אבל קודם, הבטריה שלך, ברגע שעשית את זה, התרוקמת. עכשיו, את הכוחות אתה יכול לקבל מהאין סוף. לא סגי את זה. תקים אלוהי סלוי. כל זמן שלא טעמת מהמקומות האלו, כן, סנוח דרי, ברגע שנכנסת למקום הזה, בואי ססכם, ותקבוי לצורישת,
שבתחילה, מתי שזה הגיע, יכולת לעמוד נגד היצר. אבל עכשיו, שנפלת, אז זה גמרנו. זה שנראה עניין קצי מוחד. איך אתה, בויסה תגלול את סף השם, אתה לא יכול שעכשיו אחרי ידעו זה גדול לעצר את השיר. שהוא השתמש עם זה. והם של על עצמו את היצר הרע לשמו יעלו, הכניס ניצויצה הקדיש שאלו גם כן לקליפה, איכוכו ייחד להל משחד הנזכס לאל ואויצה עץ עצמו, כמו עומר חבזה, אבן עצר, איכו ושמעת עצמו בססין, אמרנו את ה... בחלמוד אמרנו את ה... כן, פשטתי אסקיטונתי, איכוכו אל בשנו, מה מהרשא? אני זוכר את הרשא, מצאתי לעצמי דרוך המחיירת. זהו זה, לקחתי את זה למקום אחר, אז איך יוצאים משם? אין חובש מעט עצמו, אלא אם כן, בתויקף הגביר, כדי שיצא לשם אוילם להוי אלוי. זאת נדף משוון צברוכן, מדוויסטן שרוצים ממך עוד יותר ביטלון. עוד יותר לחיות את הסכנה שלך, עוד יותר לקנות את האפסיות שלך, רוצים להראות לך שגם מה שעשית עד עכשיו גם לא יכולת לעשות לבני שקדוש ברוך ייתן לך את זה, כי זה מילה אתה מתחבר בחזרה לא לסוג שלך, לא לעבונה שלך, אתה מתחבר לעוד זיכונה, אז הוא חייב להיכנע היצור. למה? כי שם במקום הזה אין לו שום אחיזה. המוגזוק שטייט הומונד יעשי איז גבוה חמישים אמו. מה זה חמישים אמו? פרצי גם בנשגניק נסדו ממטס שער חמישים זה נשמסיק. למה? מה זה שער חמישים? שער חמישים נסדו בחינה של עין עוד מעט הומונד רצה להגיע, הוא ידע שיהודי מגיע לשעה החמישה, להבחינה של הביטל, של העין, שם הוא לא יכול עליו. זה כבר דווקא יוגה אם צדים שעה החמישה. אבל נשגחה, בדות זה עם הפולה, ובדות זאת נשכן שליטה. זאת אומרת, ברגע שאדם מגיע למקום הזה של העין, שם איפתו נוחמו צלב נזח של ישראל. זה אומר הבסיין הזה על שם, בל שם תקוש את גמעי צדים, יו? מזית צזם בנשיר, מזית צזם בחביר, מזית צזם בעתיש, מזית צזם באדם, מזית צזם... זה גם צעח, זה בל שם צעקו לשמה, זה מכתב למד שמה, אפילו שנפלתי, אני יכול לתומם עם הכוח שכולם מסביב. זה אומר אבא סיינז על כל דור שלו, נבנה בית המקדש ביום אוף. כאילו נחרב, עושה שלו נבנה בית המקדש ביום אוף. יום אוף זה נקרא לא משהו פסיבי. לא נבנה בסמיגש ביום אוף, שואל, אז מה, החרפתי את זה? בטח החרפת, למה? יום אוף, נתנו לך, אתה קם בבוקר עם כאבים, אתה קם בבוקר, על הבוקר הוא כבר יושב לך פה על זה, ושגע אותך, כן? שתי סחוף ינטוק, מטונות של מחשוב, סמידית, שפלקת את הבן, ובשף הווילות נמן דיים, די יום אוף, די מידיס, הם בונה בסמיגדש מדם. ואם אתה לא בנית בסמיגדש, אז מה זה עשה לך? אז יענו תוגם של האנגן צמשיר. אז תפקחו רק, מה זה בסמיגדש? אז גאה את ההזדמנות, בונה בסמיגדש, במקום לסערות בשרוב שלפן, או תזיכרו לשלפ, או תגמח נוח, אגרס לחוב, מתגמי סביר. אין פעלה, או שאתה עולה את זה, או שזה לא יראה אותך, אין... איתה גזוקת חובץ חיים זה ועל ליטר, עוד מגיע תרוף, עוד מגיע תרוף, אין שתי שופכן ליטר גם. לא דבר, דמיד הקים, עוד הגי צען היוש, עוד הגי צען הפקר שם משמעני, עוד גיטר דות אחנוע, דות זה מסך. פרש לא נבנה ביס המקדוש. בכל למה זה פסיבי, למה זה לקח חוב, זה לא. כיוון שלא נבנה, אז מה קרה למיד את שלך? שתוררו, תורו נשרד, נהיו, והיה יצא מהפילוי. ומילא, נחרב, אז תסרנג, לקנוח הגרס הצימצם, ותסגבין, ושפע, תגיד מעמיד כדי, זה עושה עם הן, במקום זה, ותגיד, בתורן האיש, משרן אף כאילו.
שערי מחנס מציץ הקדישי בקליפי רחמון הסלון, בסגבה יצוי ויתעת החייר, הקודש אשר נוכל לא תמוד שידי שון, לנות ממנה לקחת לא רק את האחיר שנותן לך, רק כל המגע שלך, דגן צריך לסכנות, זה תכון גר בדגן זוז, הרי נגזים, כאילו שמסגבו עליו, יצא יס, יצא זויס, צריך לחפש באופן אחר, בעצה גביע מחומר, שאינישקת היצה בתס השם כתמו אל שיר שם. אבל כלול הדמינס זה הוא הסביר גם בלכות, גם בריילו. מינה מה שאין עין רואה, אין אוזן שמאס, אין שום שכל מסיק, נסגב השם לבדוי, שמה הקליפה נופלת, ושם יספודי כל פעלי אובן. אמן דף משוויון צברוכן. was wird da nach schweren zerbrochen da wissen da scholz von aid wird keimlich verloren a scholz von judiza einsof emuna ihalatet gam bemakamot achi achi nemochim und wenn da wenn da scholz wenn aid das vielleicht so ein gedruck soll ist an die gold hat nicht gar mit hagen dem spuchen es gab kastil bei gelegenheit nach bord lege schrein a film ist um mich gib mir so sein der president von atotabit אלא נח אלט נישט גיין זיין פון זיצן דור אין דעם בורל סייד שלא יסאן יגו יעדס מו גזיך דעם קשר בויר דע קויך וואס סייד האט אין יעדן מאט איז איז ער וועט מיילן דאס יא ווי האלט דו דאן איז קט אייט אבער קלאר דעם מילס מינער מאש אין אין אויז שמאס אין זייך מאט דעם שמע וואלד אחר כך, המשגרת נעים דו הבחינה פן ירה, מה פרוש ירה? ירה השתית נציטית, אזול דו נשפליר נאמינה. השתית נציטית, אזול נשפליר, אמר גשמי, דו סייס פילבן נאמינה. הוא כתה מרל, מרל זאת נאמינה, זה דבר טבוע בתוך כל יהודי. דו סייס בשפע רעין גזל, תגמח את החלק, העיד את החלק הקיים ממעל, נאמינה דו סנדו, מדף נשמי עבזן. אז זאת נשמפה ששופטים, אף מי את נקידת המנוס הבויזבוך, גם כמיתי זוך. איי, ווסה דעבויד אין זה? אין דעבויד זה פילה ונדה מינה. ווסה איס פילה ונדה מינה? פילה ונדה מינה איס תאץ, די לב מדיין שפל. תמצא נקודות שכן עובדים, לבוש אמר, עד כדי נשימות, אתה נושם? מי זה שנושם? הוא זה שנושם. הדלקת את הנקודה של אמונה, ואז מתחיל לעבוד. קיבלת ניצוץ, קיבלת בוסט, משם אתה מתחיל לגלגל בעצם, אתה נכנס לאמונה, ושם יספור דקופה, לוב נוטות השם שכן שליט. מילה תוכל אחר, מינה, ישניהם דובר אחד, הירה והמינה, וארדס פושט. זה המי ויסקשס בו יסבור, בכל מידה ומידה, כי דבורם אלה, המינה והירה, הם העומדים ברימה של אוילם, משאבים כל התא וכל הקליפיס. ובסגב אלה, על עצמו יספור דקופה, לאוב ונקרימס דוינג מפני אש, ויהיה מוישל בריחם לוקת יהיה, זה נקרא איזה גיבר, הכויבי שסיצו. והייצור, זה ברנטח, וכל זמן, בסתה גיבר נשלוקת עם דהגס, בסתה נשכן גיבר. פקט, ואין די בסתה כויבי שסיצו, וזה את כויבי שסיצו. על ידי שזה שאתה מתחבר לפנימי שלך, אתה מחבר לאמונה שלך, אתה מתחבר לאינסוף שלך, שם אתה מקבל כוחות בלתי נדלים, ושעות נפל עלה וכן, כן, שום כאן שליט על זה. כל זמן שיש מישהו שליטה, אין הדלטר עם קופ, זה טוב, אבל לב תשמית נעין, אבל דגייס תרעין, איזה דושן תוגים דעי צפן עמדוון, הם בואי עטו וחול, בייסחו אל הטייבו, זה טייבס פן דטוירה, טייבס פן דטפילה, טייבס פן ידע דובר שבקדיש, דוס איזה מחב את המנש, שצמחינה פן אין סוף. ידע מוקם וסריץ. מילה תוכל אחר, מינה שניהם דובר אחד וארבע דברים של יום, זה יגיד מנמר, שיים זן ועבורם, זוקן בו ביומים, ועושה בו ביומים, ידנטוק, אבל מבין יד גהד, הו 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 הו, דבי יושאי שפטתן הם תקינתם ואף כמה נפאי לרם, נחל שמיין בדם סיג וכתוב, אבל הם תקינתם ואף כמה נפאי, זה מה שמקרא. גאט קאן טאפנס גאט קאן מאמס גאט קאן בריז גאט קאן אייך דא יאו אין אנציק איז עס מיין ווען עס קים טאוב דעם זאלע זאכן
Ein Chave lost the Chub. Ich muss der Hagen an der ganzen Welt. Alle haben wir gelost. Die kommen jeden Tag mit es. Statt die Mitte sollen zu rechen, hat in der Mitte aufzuheben. Boah, la Signo, von der Mitte ist die Ziege kommen zu Signo, zu Chochmen, verkehrt, dass man Wasser in der Taube ist. Bei ihm, ich bin Signo, was heißt Tam Signo? Signo, statt Bittla, Jaldus, was Schachet, Hevel. No, wo denn? Bei einem Mensch, was lebt mit Chizoynis, der Schochekoto, und wird dat er misterf ist, und spitz nicht kann Tames, und gar nicht. Wahrscheinlich kann Bavrum und Wien, er tun ihm dort zu leben. Kedach Heulam Agashmi, Merov ist Tamsche Bechishav Kolyumov, ist Besiknusen mit Batlim, וכל המשתמש יויסה קופץ צול לבזיקנה יויסה, כן דרך עבוד את השם אוכל. אך הסגבל ממידויס ולשתמש, רק לבדוצי יסבורך, ולא אלשים הנוע עצמו, איז אוכל מזבטו, נשפט מזבטלן, אז הנשחק גבר, נעתו גם צל לב, ולגנים את המידה, יויסה ורק לפקה שבו יסבורך, ולי שם הפסיק רגע, איז נמוס איזה אינס מתן בשפף עניים גבר. השאין כנעד גלית מדחיצויני, זה פנימי, זאת הנשבקימן, דחיצויני, זאת המיד גמח, שזה בגלית מהשבע כאלה. שם בערך הצבון בקויל, מה זה קויל? זה עסקה שסנוק קויל, שקויל שניים לאחר. עבוס יש קויל, שדוח קויל בשמיים ואורד, את מייחד גם מקשי גם לשמיים ואורד, זה אין. זאת המראה, המראה זו, להוי מי שקורא אודן, עד שבו, אבל מביני וקורא אודן. עד שאבל מביני, כתוב ביום האדנה אלוקים, לא כתוב השם אדנה. עד אז כתוב הוואי אלוקים, ביום הסויס הוואי אלוקים. זאת האש משתית אדנה. זה כדי מראה, זה שפוסו שם אדנה ווס, מאה והוואי אלוקים. בזה אבל מביני, זה גם עוד הוואי מופשט עניינתן, Das ist wohl dienen, beschäftigt sich mit der Rose, gehen mit Buri, sie können sitzen in Stutzen, sie gehen am Erzies, also. Oder es ist gelegen, wir gehen in Teva reingetun in die Welt, und es gehört von der Bönsch, und der Rambam rechnet aus, es war gut, war gut, war gut. Okay, man hat wohl mit Wiener gemacht, Abne, zusammengebinden, die zwei, Kol am Jachat, Adawai, es ist lekim, lekim, Hashem, lekim, Hashem, lekim, sieben Mo, ja, alle sieben Minis, ist lekim, aber das ist Hashem. השם הוא הלכים, השם הוא הלכים, השם הוא הלכים, השם אגן תדעו זאת המקשרי. ומאלה תגמח כויל בשמיים ואורד, כי ידוע הדוס הזה מחבר ועומר המדש, זה עובדך בשביל המאסרס, זה תס מאסרס, והיית לו עם מאסר מכל ידע, זה אחת את הגזיר דנקיד הפנימי, זה גפין צריכים להם, ידיע שהעיר הנקרא מאסר, היי אחרינו, מאסר מכל פרש, מאסרס קשרי ידיע, מן העיר והמינה, זוכר, אסקאסס, כניסקי לאל, שכוי...